להחזיר את השחשוב. עולה עולה. בזמן שהורים רבים שוברים את הראש כיצד להסיק את הילדים בימים האחרונים של החופש הגדול, יש כאלו שפשוט לקחו אותם לאירוע פתיחת העונה של מועדון הפועל ירושלים, שהתקיים הערב בספורטק עמק הארזים בעיר, וכלל את קבוצות הכדורגל של הגברים והנשים. זה פעם ראשונה נראה לי שאנחנו ככה עושים את זה בשילוב עם קבוצת הבנות, שהן באמת קבוצה טובה עם המון אוהדים ונותנות לנו המון כבוד למועדון. אנחנו המועדון היחיד בליגה שיש לו גם קבוצת גברים וגם קבוצת נשים בליגת העל בעצם, אז כן מרגישים את הממשק הישיר, בין אם ברשתות החברתיות, אירועים מהסוג הזה, זה ממש ממש כיף. זה הרגיש כמו מפגש קהילתי לכל דבר, והוא כלל מתחם פנזון למשפחות, כולל מתקנים ומתנפחים לאוהדי דור העתיד הצעירים, דוכני מרצ'נדייז, והכי חשוב, לטקס הצגת הסגלים לעונה החדשה. שוער הקבוצה מקדוניה הכי מרשים שהיה לנו מאז אלכסנדר מוקדון בירושלים, מרקו אליצ'בסקי! קבלו את השחקנית נבחרת ישראל שבאה אלינו מקריית גת כדי לשנות פה את הסדר. הגרזן שלנו במרכז המגרש לעונה הקרובה, יש לה כוח וגם רוח, אופל סופר! אמרתי הרבה פעמים ואני אגיד תמיד, אנחנו לא הקבוצה הכי טובה בארץ, אבל אנחנו מועדון הכי טוב בארץ. מה הופך אותו למועדון הכי טוב בארץ? מה שאת רואה פה. קהילה, הילדים, האוהדים, המועדון מסביב, הקבוצת נשים, הצוות, הכל. כל יום לבוא לפה זה כיף. מה יהיה מטרה ריאלית עבור הפועל ירושלים העונה? אליפות. מאמן הגברים זיו אריה הרשה לעצמו להשתעשע, ובהמשך ניהל גם משחק ריאבה בין שתי קבוצות מעורבות של שחקנים ושחקניות בקבוצות הבוגרים והבוגרות. יש פה גם בחורה שהייתה במרוץ שליחים באולימפיאדה ב-2012, משחקת חלוצה, אז אני מקווה שלא ימתח לי אחורי, את יודעת, בכל זאת אחרי יומיים חופש. קבוצת הנשים של הפועל ירושלים סיימה את העונה החולפת כסגנית. העונה היא חולמת על אליפות היסטורית ראשונה בתולדותיה, ומרגישה גם את הבאז בקרב הקהל. כדורגל נשים בכל העולם הופך להיות מאוד מאוד פופולרי ומושך כמות מאוד גדולה של אוהדים. אני חושב שגם פה בארץ מתחילים להבין את זה. מטרה העונה זה לעלות עוד, לעלות רמה, ובאמת מרגישים את זה. כל דבר שעושים פה זה להשקיע ונסות לעלות את הרמה בכל פרט ופרט. קבוצת הגברים סיימה את העונה החולפת ראשונה בפלייאוף התחתון, ובעונה החדשה מצפה לחזור לשישייה המובילה. כמובן שאנחנו מכוונים הכי גבוה שיש. שנה שעברה רצינו להזדחל לתוך הפלייאוף, אבל לא הצלחנו, אבל אני מאמין שהשנה זה יקרה. ותאמת אני מאמין, זה יקרה, זה יקרה. האירוע החגיגי הזה הזכיר שוב שלפני שמדובר באגודת ספורט, הפועל ירושלים היא משפחה אחת רחבה. מחברת גברים ונשים, ילדים ומבוגרים, חלק מפרויקט אחד שגדול מסך על הקו. מהרגע הראשון שאתה בא למתחם האימונים אתה מרגיש משפחה, מרגיש אהבה, מרגיש שכולם עוטפים ומחבקים אותך. הדרך של המועדון הזה מדהימה, אנחנו תמיד, המועדון הזה תמיד במגמת שיפור ותמיד רוצה להשתפר, וזה מועדון שאני מאוד נהנה להיות בו עם האוהדים המדהימים האלה, ובעזרת השם שהשנה נשמח אותם כמה שיותר.